זה היה כיף חיים. אני שומע הכל. בא לי שימשיך ולא בא לי לטוס לארץ ובא לי לחזור, היה כיף. אתה מרגיש? אם לא הייתה רוצה דפלי שינגי סמר אין לא אונדיאל אני חושב שאני אוהב טירוף חושב אני חושב עכשיו בא, תפסי את הפידונות כמו שצריך סטייקי, אבי, אבי, פני לי פוק, לגעתי למטר שאני עולת פעם ראי, פי, אדרי, גרני יש לי שם הווי טודר, הווי גרני נחלם אני יקון אל עלם אחלה ונעיש אופרד, תגרו נפש ונתג'מע ונחלי סותנה ימלה הדניה חב לא לפחד להתאהב שישבר הלב לא לפחד בדרך לאבד אין הבעיה שלא עזור על עצמו שיר וואי, אני רוצה להפסיק נהניתי בכדורגל, אבל הרבה יותר נהניתי עם החוויה מהרשכמה והדבר המשוגע הזה ביחד שמעת חלום על הלמן, כמו המחפוס בן אדם ולמנה אותו בדקה או בשלושה ימים או לא משנה זה מצווה גדולה, זיכיתי בפועל על ישראל אין לי אפילו מינים לא, אתה יודעת, אתה צריך להתאר את זה כמו את זה, את מסתה להצטדיון וכל יום זה צריך ואתה יודע אני למדתי מהם כל כך הרבה בחמישה ימים המופלאים האלה ואני חושב שהמשחקי כדורגל הנפלאים שראינו באמת נהדרים שבעה גולים וחמישה גולים ושלושה גולים היו הדבר השולי פה הילדים והמדריכים לא פחות הם הדבר המשמעותי והמרגש ביותר שאני לוקח מהמסע הזה לנשם אותה עמוק לדעת שתמיד אני אהיה שם בשבילה זו המשלחת הכי מאתגרת אבל עם זה שהיא הכי מאתגרת היא גם הכי מיוחדת כי זה מקום שאתה מגיע אליו עם מלא חששות וכשאתה מסכם את הכל, כשאתה רואה את הכל במבט אתה אומר וואו איזה חוויה מטורפת איך הכל עבר חלק ואיך הכל עבד בדיוק לפי התוכנית ואיך כל הילדים באורות ובעננים זה שאתה רואה את החיוכים כאן של הילדים זה מה שאנחנו צריכים בעצם זה הסיפוק שלנו ולראות אותם מאושרים ושזה עבד כל כך קשה מכל הרגעים בזמן למצוא אחד לאחוז בו להגיד שהגענו לעצור ולהודות על משהו שמאיפה שבאנו
לנשום אותה עמוק לדעת.